תכירו, זה ולרי. לא זה, זה. מתנדב בתור כלבן טיפולי יחד עם חברו הטוב מקסימוס. אבל לפני הכל, נהג בדן. לא מה שחשבתם, אה? הצטרפו לדן ותענו מתנאים מצוינים ושעות גמישות כדי שתוכלו להמשיך עם כל הדברים שאתם אוהבים לעשות. נהג בדן, לא מה שחשבתם. תכירו, זה גילי, כבר 13 שנים המעשה של הפועל תל אביב והאוהד הכי שרוף. אבל לפני הכל, נהג בדן. לא מה שחשבתם, אה? הצטרפו לדן ותענו מתנאים מצוינים ושעות גמישות כדי שתוכלו להמשיך עם כל הדברים שאתם אוהבים לעשות. נהג בדן, לא מה שחשבתם. תכירו, זה מישל, שף מקצועי שכל מנה שלו שווה סטורי. אבל לפני הכל, נהג בדן. לא מה שחשבתם, אה? הצטרפו לדן ותענו מתנאים מצוינים ושעות גמישות כדי שתוכלו להמשיך עם כל הדברים שאתם אוהבים לעשות. נהג בדן, לא מה שחשבתם.